שלום חברים, עוד פרק שלוש נדר דוד, אנחנו בסרטון חדש. ביום אנחנו בעולם הרדסטון הישן, ממש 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 ישן שלי, שהבטחתי לכם עולם מלפני שיהיה לי ערוץ אפילו. בניתי אז את המטוס הזה ובניתי אותו באיזה ערוץ שני שהיה לי, לא יודע, הייתי ילד קטן אז, אין לי מושג מה עשיתי. אני זוכר אבל זה היה מ-2011, יכול להיות, לא יודע, זה עולם ממש ממש פאקינג ישן, אולי 2012, אולי תחילת 2012. בכל מקרה, עברו כמה הרבה שנים מאז. וואו, יכול להיות שעבר אפילו עשור, אני ממש סכן. אוקיי, אז מה שנעשה, אני הולך להסתובב פה. אני לא חושב שיש סדר מסוים שבו אני אמור להסתובב, ואני חושב שכל החורים האלה שאתם רואים ככה, זה פשוט חורים של תותחי TNT שאני ניסיתי, או אולי איזה ניסוי עם קריפר. ואני לא היה לי כבוד למקום או משהו, אני פשוט זרקתי מכונות בכל מקום, אז בוא נעבור אחד אחד, נראה מה כל דבר עושה. ויש פה משהו שעדיין עובד. בסרטון הקודם שעשיתי מפות ישנות, אם לא ראיתם לכו תראו לפני שבוע עלה, אז ראינו שמכונות עדיין עובדות, כי זה היה עם רדסטון של 1.8, אבל פה העולם התחיל עם רדסטון לפני 1.8, אז אני לא יודע אם הכל יעבוד. רוב הדברים עם רדסטון של של אחרי 1.8, העדכון של 1.8, אז אמור לעבוד. והמפות להורדה, אני אביא אותם להורדה לחברי מדון, אני אשלח את זה בקומיוניטי טאב בערוץ. אז אם אתם רוצים גם להוריד את המפות, אז תצטרפו לחברי מדון, יש קישור בתיאור הסרטון. אוקיי, אז בואו נראה. יש לנו פה מיינקארט שאוסף, את זה ראינו בעצם, זה עם הפרות, אני חושב שהסברתי על זה. זה מכונה שהסברתי במדריך רדסטון, אז כנראה בניתי את זה פה לפני שבניתי את זה במדריך. אין פה את הפרות, כנראה מתו. זה פשוט שולח את הפרות הקטנות למטה. אוקיי, צריך ללחוץ שוב כנראה. ואז פה לא יודע מה אמור לקרות, יש פה לבה. מה מפעיל את הלבה? הוא פשוט מופעל לבד. כשלא יודע, חסר פה נראה לי אולי חיישן אור, אולי ביום זה מופעל, אין לי מושג. יש פה רדסטון, אבל לא רואה משהו ש... אולי צריך להיות פה לבר או משהו. קיצר, זה לא מתחבר לכלום. בוא נראה, יש לנו פה גרסה שנייה. אוקיי, יש פה... אוקיי, פה זה עם הכפתור, שאני לוחץ וזה מוציא לבה. איפה זה? לא, אוקיי, לא רואים את זה? מפה אולי? בוא נראה, אני לוחץ, ומוציא לבה ומחזיר. אוקיי, אז זה אמור לשרוף את הפרות, והמיינקארט הזה אמור... חסר לי גם פה כפתור. אוקיי, יש פה... אוקיי, ואז הוא חוזר. רגע, לאן זה מתחבר? מתחבר לפה. ברגע שיש פה דברים, המיינקארט... זה חכם. למה אני לא עושה כאלה בפרלמנטום? אוקיי, בוא נגיד, אני שם פה, לא יודע, 3 ריילס, בוא נשים, ואז הוא שולח אות למיינקארט, המיינקארט בא, אוסף את זה, הוא אמור להישאר פה עד שהוא מלא, ואז... וואי, אוקיי, אני שכחתי לעשות דברים כאלה. אוקיי, בוא נעשה עוד פעם, בשביל הקטע, אני יכול לזרוק את זה מפה. בוא נזרוק פה קצת יותר, בוא נזרוק נגיד 16 ריילס, והאם זה עובד? הוא הולך להביא את זה. אני בשוק שזה עובד, ושכחתי מזה לגמרי, ואז הוא אמור לחזור עם ה-16, בוא נראה, קדימה, בוא לאבא, בוא, הנה הוא חזר, בוא נראה, הופה, 19, אוקיי, קיים מקודם, ויש פה סטייקינג גם, יופי, וואו, מגניב, זה עובד, והנה הסטייק הזה בפרלה, זה מכונה לסטייקינג, למרות שתרנגולות יותר קל. אוקיי, עכשיו, מה עוד יש לנו פה? אז זה נראה כמו גרסה שלישית של זה, יש פה מנורה, מה זה, כמה גרסאות של זה עשיתי? לא, זה לא, מה רגע, איפה כאן? אוקיי, זה סגור פשוט. זה על אותו עיקרון כאילו? אני זורק פה, 16 ככה בלוקים. הוא הולך. יש אור. אוקיי, זה ההבדל היחידי שאני רואה, פשוט יש אור כשהמיינקארט למטה. אוקיי, זה הכפתורים אותו דבר, מים בלווה. והנה נכבה האור, זה אומר שהמיינקארט חוזר אני מניח. הנה הוא. וכן, הוא מביא את הבלוקים. מטורף. יש פה, למה יש פה כל כך הרבה גרסאות של אותו הדבר? אולי ניסיתי להקטין את זה, כי אני לא כזה טוב בלהקטין דברים. בוא נראה, יש פה עוד גרסה של זה. אולי בניתי את זה מלא פעמים. כדי לזכור איך זה בשביל המדריך, זה יכול להיות, אבל כל פעם זה שונה, כל פעם הכפתור במקום אחר. לא יודע מה, טוב, לא יודע, לא משנה, די עם הפרות. מה יש לנו פה? יש לנו פה כזה, שאני הולך כאילו וזה דוחף אותי, אוקיי. אבל אין פה בלוקים, לא יודע מה זה אמור לעשות. זה לא נראה כזה מתוחכם. מה יש לנו פה? פה יש לנו צ'סט עם פון מיל, אז אני לוקח את זה, אין לי מושג. זה נראה כאילו זה היה חווה או משהו, זה נראה שזה לא עושה כלום, אני לא יודע, אין לי מושג מה זה. אוקיי, יש לנו פה מכונת קבלסטון עם שתי לבה, לא יודע למה. אולי זה כשיצא האופרים ורציתי לראות מה האופר עושה. יש לי פה גם כזה שאוסף חיטה, אבל בלי אופרים, שטויות, יש הרבה שטויות. יש פה את החובה תרנגולות, זה אמור לראות ביצים, אלה היה בפנים תרנגולות, אני קצת הרקתי את כל המובים פה שהיה, כי היה הרבה מפלצות. לא נראה לי, יש לדבר הזה שימוש פרקטי. אני רק יורה תרנגולות, זה יורה אותם? זה לא נראה לי יורה כלום. בוא נראה, אני אכבה.
אילו אמור לראות אותם. אילו משהו התפקשש פה. אולי זה, שזה נתקע ככה. אוקיי, לא משנה. נהיה לי שינו טיפה את הרדסטון מאז. אז יש כמה דברים שלא יעבדו. מה יש לנו פה? קיר, רצפה. מה זה? וואט? מה? למושג מה קורה פה. אוקיי, מה יש לנו פה? מה זה? זה אמור לעשות משהו? זה לא נראה. הדבר הזה כבר לא עובד נראה לי, כי לוחץ. אוקיי, זה כן עובד. זה כאילו סיסמה. ניסיתי לעשות סיסמה, אני מניח. אבל תפס לי הרבה מקום, אז בסוף לא עשיתי. קיצור צריך ללחוץ על כולם, ואז זה פותח פה רדסטון, אני מניח. מה יש לנו פה? יש לנו תיבה. בוא נשבור פה הכל, מה אכפת לי? יש לי גיבוי. אוקיי. זה פח זבל, לא? נראה לי זה פשוט... כן, זה פח זבל, אוקיי. אין פה משהו מיוחד. אוקיי, זה הסיסמה, לא כל כך סיסמה. יש פה מכונה כזאת של משקעות. בוא נראה. וואו, אוקיי, איזה רדסטון מבולגן, אלוהים ישמור. לא יודע אם זה עובד, אני בספק שזה עובד, אני חושב שצריך לזרוק פה משהו כדי שזה יעבוד, שזה אמור ללכת לפה, שהולך לכאן, אז כנראה גולד, אולי גולד אחד, בואו נעשה את זה, בואו נראה. אני אמור לזרוק פה גולד, ואז זה אמור להידלק, לא? או שזה לא... יכול להיות שזה לא עובד כמו שצריך. בוא נזרוק עוד גולד, אולי זה יותר מאחד. בוא נראה. אוקיי, זה מביא רדסטון לפה, זה עושה לכאן. אני חושב שצריך עוד רדסטון, כי זה לא מגיע עד לשם. אוקיי, בוא נראה. בוא נראה, עוד גולד, כאילו, לא עוד רדסטון. זה, כמה גולד צריך? קרו, קרו את כל הגולד שלי. משהו, זה נדלק, אוקיי. אני יכול לבחור אז, ואז אני לוחץ. אוי, זה עובד. סוג של עובד. ואז יש לי פה נייר שרשום עליו אחד. תורה. נגיד לי, רציתי לעשות מכונה לשיקויים כזאת. זה קצת גדול בלא נוח, אולי אם כפתורים היו למטה, זה לא כזה פרקטי לסורבייבל. אוקיי, מגניב, מגניב מאוד. יש לנו פה מכונת משקעות. מה יש לנו פה? אין לי מושג. יש פה חדר עם צ'סט, וזה זורק משהו. צריך להכניס פה משהו ספציפי? בוא נשים פה גולד. אוי, שזורק עליי ביצה, וואו. איזה מכונה מתוחכמת יש לי פה, מטורף. אוקיי, מה עוד יש לנו פה? יש לנו פה... זה רטיקואר, זה החנויות האלה, ששמים משהו ב... זה מביא משהו בתמורה, פה יש לנו את אותו הדבר, רק שזה נהיה לי עם יותר מלאי, כאילו זה לא שומר את הדברים בתוך הדרופר, שומר את זה פה כדי שלא יוכלו לגנוב. אוקיי, זה אותו הדבר רק מכוסה, אותו הדבר, מה זה? זה שעון רדסטון, והוא עדיין עובד, what the fuck? הוא עובד אחרי 10 שנים, הדלת עובדת, אני יכול לסגור? זה אמור לסגור את זה? זה לא נראה. זה נהיה לי אמור להיות מפחיד כזה, כאילו זה פשוט מדליק ומכבה את האור. תאמת, זה קצת מפחיד. אוקיי, פה יש פה צ'סט, אבל זה לא נראה לי עושה שום דבר. אז אם אני לוחץ פה... טוב, זה לא עובד, אוקיי, סבבה. מגניב, אחלה שעון. במקום לעשות את השעון עם האופרים, עם הכמות האיטמים, לא? בוא נעשה שעון עם מלא מלא רפיטרים, יותר חכם. אוקיי, מה יש לנו פה? בוא נראה. אין לי מושג מה זה, אני אעבור הלאה. יש לנו פה הרבה ניסויים קטנים שעשיתי. מעלית האיטמים, זה מגניב. זה הדבר הזה עם הסיסמה שאמרתי. אז אמור להיות פה, הנה סיקרט, ואז כאילו אני שם פה את הדף הזה, ובום, זה נפתח לי. הוא אמור להחזיר לי את זה, אני לא יודע איפה זה. רגע, בוא נראה. נהיה לי, הוא יורד מפה, אוקיי. אז אני שם את הדף, והנה הדף חזרה, אוקיי. בוא נראה מה יש לנו פה, זה לסגור את הדלת, ועכשיו פה שמים פסוורד, שנראה לי זה פשוט המילה פסוורד, כמובן, מכיר את עצמי טוב. אוקיי, בוא נשים פה סיסמה. וזה פותח לי את התא הזה, ואז אני יכול לסגור אותו. פה אותו דבר? פסוורד? כן, אותו דבר, זה נסגר. טראש, זה פשוט לזרוק דברים לזבל. זה נראה לי לא... וואו, אוקיי, זה לא פח זבל רגיל. אוקיי, זה זורק לזבל, אלא אם כן, אני שם דף שקוראים לו סיקרט רום, ומה זה עושה? אוקיי, בוא נראה. עכשיו, קודם כל, הוא זורק את הגולד הזה, רגע, בוא נשים את הסיקרט רום. נראה לי, זה לא עובד. טוב, הסיקרט רום די פתוח. אז זה פח זבל שפשוט זורק הכל, אלא אם כן יש את המילה סיקרט רום בדף, ואז זה אמור ללכת לפה. אוקיי, עכשיו זה עבד, מה? זה, what the fuck, זה עובד. אוקיי, רגע. איפה הסיקרט רום, הלו? בוא נעשה שוב, רגע. סיקרט רום, בוא נשים אחד, וצריך שתיים, כי זה קצת מטומטם. מה זה, כמה צריך? תעבוד. זה לא נראה לי עובד. וואו, יש פה... אוקיי, שמתי פה סטאק, אולי בגלל זה לא עובד. בואו ננסה לשים אחד. זה עבד? לא פתח לי כלום. למה זה לא עובד? טוב, אין לי מושג, בואו נראה מה יש בסיקרט רום, פשוט נשבור את זה. זה עבד לרגע. אוקיי, זה... אוקיי, מפה אני יכול. What the fuck? עשיתי את זה עם סאונדים. אשכרה. וואי, זה נדלק כזה בחלקים, וזה עושה אורות. איזה מגניב, ואז בפנים...
כמובן, מלא דיימונדס וגולד. וואי, זה אחלה רעיון לפרלמנטום. אני חייב להודות, יש לי פה, אני מקבל פה מלא רעיונות מעבר. תודה, דוד, מעבר. אוקיי, בוא נראה מה יש לי, מה יש לי פה חוץ מזה. זה, זהו, נכון, אין פה דברים. הנה הנוט בלוקס. יש פה קופסה עם לבר. מה זה יכול להיות? כלום. זה לא עושה כלום. אוקיי, יש פה דלת עם מלא מלא. מה זה? אוי, זה כל כך מדומדם. טוב, לא משנה, זה פשוט נראה לי מעבר. אוקיי, קול אור, מה זה? או, זה כדי לחמם, אוקיי. יש לי פה, אני יודע מה זה. רגע, למה זה לא עובד? אוקיי, נדפק פה קצת הרדסטון. אוקיי, בוא נראה, סידרתי. וכן, זה סוג של 2, ואז בוף. ממש עקום, אבל זה מה שרשום. 2, בוף. אוקיי, ומאחורה זה פשוט דבר כזה. אוי, זה כל כך מדומדם. מה יש לי פה? בוא נראה, משהו עם שחור. דלת שנסגרת, מה זה? נראה לי משהו לווידרים, אבל זה לא כזה מתפקד. יש לי פה את הביג בן שבניתי, אז אנחנו נלך גם אליו. יש לי פה משהו עם צבעים. אוקיי, נראה לי קצת, נראה לי הרסתי. נראה לי הוא אמור לשלוף, לשים את הצבע שאני בוחר כל פעם. אוי, נראה לי הרסתי את זה קצת. אוקיי, רגע, בוא נלחץ על האדום. לא, אוקיי, נראה לי זה פשוט לא עובד. זה לא עובד יותר. אוקיי, חבל, זה מגניב. רגע, פה הגרסה הזאת אולי עובדת? או, אין פה בכלל טעול. אוקיי, מה עם זה? בוחר כחול. זה לא עושה כלום. צהוב? לא, איזה בסה, נו. יא, אני זוכר את המכונה הזאת, היא מגניבה. זה פשוט מראה צבע שאני רוצה. זה לא עושה יותר מדי. וזה... נראה לי אותו דבר, אבל זה גם... אוקיי. לא, זהו, זה עבד פעם אחת וזהו. הוא ויתר. נראה לי הוא הרק את עצמו. הוא מראה לי כחול. תשלוף אותו. וצהוב? לא, נראה לי הצהוב לא אמור להיות פה. אוקיי, נראה לי הרסתי את זה. הרסתי את זה קצת. מה יש לי פה? מדרגות ש... איי, פשוט עם פיסטונים? לא נראה לי, יש פה אנטה לדבר הזה יותר מדי. אוקיי, יש פה... אולי זה מעלית בעצם. אבל למה יש כפתורים על כל? נראה לי זה אמור להיות מעלית, אבל זה לא סטיקי פיסטון אפילו. עבדו עליי. הנה כזה של החווה עם האופרים. זה לא... לא יודע מה זה. אין לי מושג. מה זה? שער, אוקיי. אבל לא... לא חצי גמור אפילו. הנה מלא פורטלים לנדר משום מה. בוא נראה, נחפש משהו מגניב, בוא נראה. מה זה? זה לא עושה כלום. אוקיי, מגניב, זה לא עושה שום דבר. דלת... זה בג כזה שהיה, שאם היו יוצאים פה לסולסן, סולסן לא היה אותו גובה כמו בלוק רגיל, הוא עדיין לא אותו גובה. נראה לי. טיפה פחות, אז קיצר לא היה אפשר לחזור, אבל סידרו את זה. פה לא יודע מה זה. ופה רשימה של כמה רמות אפשר לחשף עם כמות ספרים. 1 עד 11 זה שתי ספריות, 1 עד 13 זה יותר ככה, והכי הרבה שזה זה. וזה נראה לי עשיתי, בגלל שעשיתי את זה משהו עם... הנה, זה. משולחנות שאני יכול לבחור. נגיד אני רוצה... עד רמה 11, אז הוא שולף לי רק 2, ואז אני עושה לו ריסט, ונגיד אני רוצה עד 18 רמות, אז זה לא עובד. למה זה לא עובד? ו-30 עובד? 30 עובד. למה 18 לא? ובין 15? 15 גם עובד, רק 18 לא עובד. אוקיי, טוב, הרדסטון ענקי, במכוער. בוא נראה רגע, 18. כן, זה נראה לי קצת לא... טיפה לא עובד, הרדסטון בא מפה. לכאן, ואז הוא הפוך, מה? מה קורה פה? אין לי שמת. אין לי מושג, נראה לי הרסתי את זה. טוב, לא משנה, יש גיבוי. בוא נראה מה זה שלנו פה. מה זה? מה? דלת? נראה כמו דלת, אבל אין כפתור, אין שום דבר. הנה כפתור. לא יודע מה ניסיתי לעשות פה, אין לי מושג. יש לי פה כזה דלת עם סיסמה, עם מספרים, אבל זה... אני די בטוח שזה לא עובד. כן, זה לא... זה לא כל כך עובד. כן, זה לא עובד קיצר. טוב, מה יש לנו פה? עוד גרסה, אוקיי. אולי זה עובד? לא, זה גם לא, זה לא מעביר את הרדסטון. טוב, עוד משהו שלא עובד. יש פה איזה משפט בספרדית עם הסבר, אוקיי, מגניב. הנה השאר הזה שראינו. אני יכול לסגור? זה עובד! אני פותח, גם עובד מצוין. נשאיר את זה סגור. ופה יש לי מנורה ענקית, פרוג'קטור כזה, לא יודע. פשוט נדליק את זה. וואו, זה עושה אור. בשביל הקטע, בואו נראה איך חיברתי את זה פה. אוקיי, זה מן הסתם רדסטון טורץ'. רדסטון טורצ'ים? אוקיי, ואז זה מגיע למעלה, ויש פה בלגן. בוא נשבור פה. אוקיי. כן, זה פשוט מה שחשבתי. בלגן של רדסטון. אוקיי, בוא נעוף מפה. זה עושה לי חלחלות. יש פה מלא פעמים את הדלת הזאת. נהיה לי בניתי אותה כדי לזכור איך בונים בעל פה. כאילו, זה אותה דלת כל הזמן, נכון? אין שדרוגים. כן, זה אותה דלת. בניתי את זה מלא פעמים כדי לזכור בעל פה. זה אני יודע מה זה. זה לא עובד כל כך טוב, כמו שאני רוצה, אבל לזה חצי עובד, בוא נראה. אני לוקח מיינקארט, וכל הקטע שאני כאילו, אני נוסע פה, בוא ניסע, ואז אני מתקרב פה לתחנה, זה רציתי בשביל הפרלמנטום את זה, מתקרב לתחנה, ואז אני עוצר, ואז שאני רוצה להמשיך אני לוחץ, הנה מגיע עוד מיינקארט שדוחף אותי, אני לוחץ על הכפתור, זה
אמור להרוס את המיינקארט הקודם, כאילו זה שדחף אותי. הנה עצרתי, זה דחף אותי משום מה, או שלא. אוקיי, הנה המיינקארט דוחף אותי, וזה מעיף את המיינקארט שדחף אותי, וזה אמור לשבור אותו משום מה. זה אמור לשבור אותו ולהחזיר אותו ללמעלה, כדי שמשהו ידחוף אותי שוב. זה דרך כנראה מאוד לא יעילה, ויש דרכים הרבה יותר טובות לעשות את זה, אבל מעניין אותי למה זה לא הורס את זה. בוא נראה רגע. מה? פיירבולס לא הורסים מיינקארטים יותר, אוקיי. זה אחר הרעיון, כן? צריך לעשות פה מלא פיירבולס ולהטעין את הדבר הזה כל פעם. מה זה? אין לי מושג. קיצר, זה אחר הרעיון. אוקיי, בואו נראה מה עוד יש לנו פה. משהו מעניין. אוקיי, הביג בן, אנחנו פה. ורציתי לעשות שהשעון שם יחליף שעה כל הזמן. ואז עשיתי את זה, וניסיתי לעשות דברים. ואז הבנתי שזה לא כזה פשוט, אז ויתרתי. גם נראה לי לא היה לי מקום שם לעשות את זה. אבל יש את הבפנים, אפשר לעלות פה. יש פה רדסטון, שמה הוא עושה? כנראה מדליק איזה אור או משהו, בוא נראה, בוא נעלה למעלה. או רגע, נראה לי שמעתי זיקוקים, רגע. אוקיי, אני אמור ללחוץ נראה לי, ונראה לי עושה זיקוקים שם. רק צריך לחכות שעה, או הנה, כן, יש זיקוקים. זה ממש רחוק, לא יודע למה עשיתי את זה. טוב, בוא נעלה, במזרגות שהכנתי. הנה כל הרדסטון שעולה כמובן, ולמעלה. כן, אין פה כלום, אין פה יותר מדי, זה פשוט בנייה של ביג בן ענק. טוב, בוא נצא מפה, אחלה מבנה. איפה לא הייתי עדיין? אני באזור שם לא הייתי כל כך. פה די חקרנו הכל. אוקיי, את הפסנתר הזה לא חקרנו. אוקיי. מה זה לעזאזל? עובך, עובך זה כבשה בספרדית. זה כנראה דברים שעשיתי שטויות עם דני. אוקיי, בוא נראה. מה יש לנו פה? יש פה פסנתר, והוא נראה שהוא אמור לנגן, כשאני לוחץ... אוקיי, בוא נראה. בוא נראה אם זה עובד. יואו, איזה מגניב. איזה מגניב וזה חסר שימוש בפואנטה. אבל זה עושה את הצלילה נכון, נראה לי. נה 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 נה. כן, זה עובד. אוקיי, מגניב. לא, אין לי מה לעשות עם זה יותר מדי. מה זה? יכול להיות שזה עוד ניסוי בשביל תחנת רכבת. זה נראה קצת לא גמור. כן, זה נראה קצת לא גמור. אוקיי, מה זה פה? דלת סודית. אין פה משהו מיוחד, עוד דלת סודית. אוקיי, פה לא נראה לי יש משהו מיוחד. מה זה? דפק? אוי, זה 7 סיגמנט, זה כזה שמציג מספרים. כן, אבל הוא לא מחובר לכלום, פשוט כל אחד מהלדים יש לו פס משלו. בתכלס, זה לא כזה טוב, כי אמור להיות. בוא נעשה פה סדר, בשביל הקטע. אני שובר הכל פשוט כדי להדגים איך זה כן אמור להיות. טוב, אין לי מקום, אבל נראה לי זה די ברור. זה אמור להיות ככה, ואז אמור להיות קו אחד של רדסטון בשביל הפס העליון, עוד קו בשביל הפס הזה, ואז כאילו לא לכל מנורה בנפרד. ככה עובד לפחות במציאות הדברים האלה. אבל בסדר, הייתי צעיר בטיפש, לא דעתי כלום. בואו נראה, מה יש לנו פה? מה זה? מה זה? מה זה החרה הזה? זה נראה כמו משהו חסר פואנטה לגמרי. כן, זה לא נראה לי עושה שום דבר. אוקיי, דלתות עם רדסטון. יש פה כפתור ש... פותח את הדלת, ואז אם אני לוחץ, הוא נסגר. אוקיי, מגניב, קוראים לזה דיפ פליפלופ, אם אני לא טועה, שאותו כפתור עושה שתי דברים. אוקיי, פה אני לא יודע מה זה לעזאזל, מה זה? אוי, נראה לי זה משהו עם TNT. טוב, אני לא רוצה להתעסק עכשיו עם TNT. הנה, כן, זה הפליפ פלופים, בוא נראה. דיפ פליפ פלופ, וזה בספרדית מן הסתם. אוקיי, זה נראה לי מלפני 1.8. זה דברים ממש ישנים. ואני חושב שהיה לי פה איפשהו מחשבון שעשיתי עם הדברים האלה. הנה, יש פה שער ננד, שערים לוגים, שער נור. טוב, אז אני לא רוצה לסבך אתכם עם זה. מי שרוצה ללמוד... מה זה? מי שרוצה ללמוד ספרתית, אז ילך ללמוד. יש פה את הקיר הזה שבונה את עצמו, שזה פשוט הגנרטור. ראינו את זה גם בסרטון הקודם. יש לי פה חוות קקטוסים ענקית, שאם אני נכנס, אני יכול לראות שיש פה, אמור להיות פה הרבה קקטוסים. וואו, מטורף. אוקיי, מה עוד יש פה? בוא נראה, יש לי פה קומנד בלוק שאמור לשגר אותי לאן שהוא. זה קריס לי טיפה, אבל בוא נראה, יש לי פה אנוויל קנון. איפה זה? זה? זה יורה אנווילים? אני רוצה לראות אנווילים. שאלה אם אני יכול לשים כמה, טוב, בוא נראה רגע. בוא נראה אם זה באמת יורה אנווילים, ו... קדימה. זה אשכרה, זה באמת יורה את האנוויל. זה יורה זה רחוק גם. וואו, כולם הגיעו לפה, אוקיי. מגניב, לא יודע, זה די יוזלס, אבל זה מגניב. היינו פה כבר. רגע, אז אני יכול להשתגר חזרה לאזור של הטיפי הזה. בוא נראה מה עוד יש לי כאן. פורטון. זה השער הזה, אוקיי, בוא נחזור. טיבי בוף, פשוט, כן, פשוט החרה הזה, אוקיי. איירון פארם? אוקיי, אז זה מה שזה. זה כנראה לא עובד יותר. אל תסתכלו, החווה הזאת לא תקפה יותר. שינו הרבה דברים. קקטוס פארם, פעים, ביג בן. לא, נראה לי את כל הדברים ראינו, או שזה לא כזה רלוונטי. בוא נראה למה אין לנו שיגור. זה אין לי מושג מה זה. מה יש פה בפנים? אנדר, לא, עיני אנדר, מה? עיניים? אוקיי, אני יכול לשים פה משהו, אז מה אני כן צריך לשים? גולד, אוקיי, רגע, בוא נשים. זה דרופרים, נראה לי אם אני פשוט שם גולד, אני מקבל מתנה, אולי עוד גולד? לא,
מתי זה זורק משהו? בוא נשים פה גולד. או, או, הנה זה עשה משהו. עשה משהו. מה זה עשה? זה פשוט שבר את הרעיל. אין לי מושג, זה לא נראה לי אובן. אוקיי, את זה ראינו. טוב, נראה לי יש פה כל מיני דברים קטנים כאלה שאפשר לחקור, אבל הראיתי את הדברים נראה לי החשובים העיקריים, ואני אשאיר את המפה הזאת להורדה לחברי מדון. אם אתם רוצים להוריד, אז תצטרפו לחברי מדון, ותחקרו קצת, אולי אתם רוצים משהו מעניין פה, איזה סוד שאני לא יודע, או משהו... משהו מטומטם שעשיתי ואני לא זוכר. יש פה גם את המטוס, אבל את המטוס יש פרק של סרטון ממש ישן עליו שעשיתי פעם, וזה גם לא כזה מעניין, הם בפנים יותר מדי. אוקיי, אז זהו, אני מקווה שנהנתם, תתנו לייק ואתם רוצים עוד פרקים, תירשמו אם אתם לא רשומים, תעקבו בטוויטר, תשקיעו בו למטה. אם אתם רוצים לראות את הסרטונים בסגנון הזה, אז תתנו לייק, אולי אני אחפש עוד מפות ישנות אם אני אמצא איכשהו. את אלה מצאתי במקרה. אז כמו שאמרתי, תתנו לייק, תירשמו אם אתם לא רשומים, ביי, נתראה בפרק, או של בו. להתראות.